مفتاح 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 دلت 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 منعول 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 يديت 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 كير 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 كيروت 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 تكرا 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 غاغ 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 رتسبا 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 خلون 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 شولخان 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 كيسه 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 سابا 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 سالون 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 خدر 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 ארון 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 מגירה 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 מטבח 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 תריס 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 גינה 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 דשא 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 חצר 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 גדר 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 דייר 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 משפחה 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 שירותים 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 מקלחת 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 אמבטיה, אמבטיה, אמבטיה. כיור, כיור, כיור. ברז, ברז, ברז.
מדיח, מדיח, מדיח. תנור, תנור, תנור. מקרר, מקרר, מקרר. מזגן, מזגן, מזגן. מיקרוגל, מיקרוגל, מיקרוגל. צלחת, צלחת, צלחת. צלחות, צלחות, צלחות. סכין, סכין, סכין. מזלג, מזלג, מזלג. מזלגות, מזלגות, מזלגות. כף, כף, כף. כפות, כפות, כפות. כפית, כפית, כפית. כפיות, כפיות, כפיות. כוס, כוס, כוס. כוסות, כוסות, כוסות. קערה, קערה, קערה. קערות, קערות, קערות. פינת אוכל, פינת אוכל, פינת אוכל. מרפסת, מרפסת, מרפסת. מכונת כביסה, מכונת כביסה, מכונת כביסה. מייבש, מייבש, מייבש. אוכל, אוכל, אוכל. מיטה, מיטה, מיטה. רהיט, רהיט, רהיט. שטיח, שטיח, שטיח. שולחן כתיבה, שולחן כתיבה, שולחן כתיבה. מנורה, מנורה, מנורה. בית, בית, בית. דירה, דירה, דירה.
Binyan. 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 Migdal. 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 Shchuna. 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 Rehov. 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 Simta. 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 Mishol. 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 Chanaya. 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 Kad. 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 Atzitz. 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 Ka'arit. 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 Ka'ariot. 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 Shchenim. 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 Shchenot. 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 Aetz. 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 Shida. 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 Kursa. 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 Shrafraf. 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 Sifria. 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 Madaf. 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 Madafim. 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 Pach ashpa. Pach ashpa. Pach ashpa. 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 Masach. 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 Masakim. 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 Mechashev. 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 Misdaron. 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 Mevoa. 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 Mar'a. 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 Sal kvisa. Sal kvisa. Sal kvisa. Nivreshet. Nivreshet. Nivreshet.
קופסה, קופסה, קופסה. סכום, סכום, סכום. בגד, בגד, בגד. בגדים, בגדים, בגדים. נעל, נעל, נעל. נעליים, נעליים, נעליים. גרביים, גרביים, גרביים. מכנסיים, מכנסיים, מכנסיים. חולצה, חולצה, חולצה. חולצות, חולצות, חולצות.